האם הארבעה שלך זקוקים לפינוי מוסק? עבור. טוביה, לקבל את ארדן צריח? ארדן צריח מקבל אותך, חכה שנקבל את הפצועים ותעלה בתדר מלא. בסדר גמור. טוביה מתורן צייד. זה של 4 דחוף, יש עוד אחד בדרך דחוף. טוביה מתורן ציידים. אורן כאן אורן, אנחנו בדרך לקבל 4, ספר 300 דחוף, בסדר חיבור, ועוד אחד שמגיע דחוף לספר מגן. אורס מתורן ציידים. אני הבנתי עוד 4 על פטן מגן של אחד מהם דחוף לפינוי. עבור. חיובי. זאת אומרת עוד 3 לא דחופים לפינוי, אבל צריך ששם יבדקו אותם פלמר או 669. עבור. פלמר, בוא נפריד. נראה אותם הפלמר 669 יתעסק עם הדחוף. תודה. אנחנו נתעסק עם כולם ואנחנו נחליט מי דחוף ומי לא ונעביר אותם לפלמר מי שלא יהיה דחוף.